היי, שלום לכולם. עכשיו אנחנו הולכים לעשות אישור קו לגבי סדרות קושי, מה זה, מה המשמעות ואיך אנחנו עובדים עם זה. אז בואו נתחיל. אז אני אתחיל דווקא מההשוואה להגדרת הגבול הרגילה שאנחנו מכירים. באופן כללי היינו אומרים בדרך כלל על סדרה בהגדרת הגבול המוכרת, היינו אומרים שסדרה כאשר n הולך לאינסוף, an מתכנסת ל-L, ואז היינו אומרים, המשמעות של זה, נכון, זה היה הסימון, והמשמעות הייתה שאיברי הסדרה מתקרבים ל-L כאשר האינדקס גדל, נכון? כלומר, כאשר אנחנו לוקחים את האינדקס n ומגדילים אותו, אנחנו יודעים שאיברי הסדרה, מי שיושב במקומות 1, 2, 3 והלאה, הם הולכים ומתקרבים אל הגבול. וההגדרה שלנו הייתה לכל אפסילון גדול מאפס, קיים איזשהו n גדול, איזשהו מקום, כך שלכל n קטן שגדול מ-n גדול, n קטן טבעי, מתקיים שהמרחק בין an לגבול L קטן מאפסילון. בעצם מה שהיינו אומרים זה היינו לוקחים לכל מרחק מ-L שאנחנו ניקח, קיים איזשהו מקום בסדרה שהחל ממנו האיברים קרובים יותר ל-L מאשר המרחק אפסילון. אז קיים איזשהו מקום, כך שלכל אינדקס שגדול מהמקום, מתקיים שהמרחק של איברי הסדרה מ-L קטן מאפסילון, קטן מהמרחק, או בעצם אנחנו יכולים להגיד שאיברי הסדרה נמצאים בתוך סביבת אפסילון של L. עכשיו, איך היינו עובדים עם הדבר הזה? היינו אומרים, בוא נלך, נקיף את L באפסילון, נכון? נסתכל על איזושהי סביבת אפסילון של L, ונראה שהחל ממקום מסוים, כל איברי הסדרה נמצאים שם, נכון? איך אנחנו מוכיחים לפי הגדרה רגילה? אנחנו אומרים, יהי אפסילון גדול מאפס, ועכשיו אנחנו רוצים להראות שקיים איזה n גדול, כך שהמרחק של איברי הסדרה מ-L הוא קטן מאפסילון. אז זה באמת אחלה הגדרה והכל. הבאג היחיד עם זה שאנחנו חייבים לדעת מי זה L בשביל לעבוד איתה. הרי מה אמרנו? אנחנו הולכים ל-L, מקיפים אותו בסביבת אפסילון, ואז אנחנו רוצים להראות שאכן במקום מסוים כל איברי הסדרה בפנים. אבל בשביל להקיף את L בסביבת אפסילון, אנחנו צריכים לדעת מי זה L. כלומר, כדי להוכיח לפי הגדרת הגבול הרגילה, אנחנו חייבים לדעת לאן הסדרה מתכנסת. וזה במקום מסוים חיסרון, כי לפעמים אנחנו לא יודעים לאן הסדרה מתכנסת, ואנחנו עדיין נרצה להראות שהיא מתכנסת. ובדיוק בשביל זה יש לנו את הגדרת קושי, שהיא הגדרה שקולה למתכנסת, אוקיי? סדרה היא קושי, אם ורק אם היא מתכנסת. אז למה לקרוא לזה סדרת קושי? פשוט תקראו לזה סדרה מתכנסת, בשביל מה לתת לה עוד שם חדש? אז בקורס פה באמת קושי היא אם ורק אם מתכנסת, בקורסים אחרים מתקדמים במתמטיקה זה לא תמיד ככה, ולכן יש לזה שמות שונים. אבל בקורס כאן סדרה היא קושי, אם ורק אם היא סדרה מתכנסת. כלומר, אם נתון לכם שהיא מתכנסת, אתם יודעים שהיא מקיימת קושי. אם נתון לכם שהיא קושי, אתם יודעים שהיא מתכנסת. עכשיו בואו נסתכל על הגדרת קושי. בסדר, אנחנו נגיד לא באדום, סליחה.
אנחנו נגיד ש-AN היא סדרת קושי, אז המשמעות של זה היא לא תהיה אברי הסדרה מתקרבים ל-L כאשר האינדקס גדל, כי אנחנו לא יודעים מי זה L ואנחנו לא רוצים להשתמש ב-L, המשמעות תהיה אברי הסדרה מתקרבים זה לזה, אחד לשני, אוקיי? אברי הסדרה הולכים ומתקרבים ומצטמצמים ונדבקים אחד לשני, אוקיי? אברי הסדרה מתקרבים, זה כמובן בהוכחות שאתם כותבים, בחיים לא לרשום נצמדים, נדבקים ומתקרבים, בסדר? אף אחת מהמילים האלה, זה לא פורמלי. אבל מבחינת המשמעות של מה אנחנו יודעים שזה עושה, אברי הסדרה מתקרבים זה לזה, כאשר האינדקס גדל. ואיך אנחנו ננסח את זה מבחינת הגדרה? אז הגדרה, במקום להגיד ניקח אפסילון מרחק מ-L ונחפש מתי המרחק של האיברים מ-L הוא קטן מאפסילון, אנחנו נגיד ניקח אפסילון שזה יהיה המרחק בין אברי הסדרה לעצמם, בין איבר אחד של הסדרה לאיבר אחר של הסדרה, ונחפש מקום בסדרה שהחל ממנו לכל שני איברים שניקח, המרחק ביניהם קטן מאפסילון, אוקיי? אני בעצם אומרת, אני רוצה שהמרחק בין של איברי הסדרה אחד מהשני יהיה קטן מחצי, יהיה קטן מאית, אוקיי? בעצם אנחנו, כמו שעשינו קודם עם אפסילון ומרחק מ-L, עכשיו אנחנו לוקחים אפסילון שהוא המרחק בין איברי הסדרה לעצמם. אז אנחנו מסתכלים, אנחנו אומרים לכל אפסילון גדול מאפס, זה יהיה מרחק בין איברי הסדרה, לא מרחק מ-L. האפסילון פה יהיה לנו מרחק שנרצה שהוא יהיה, אני ארצה שהמרחק בין איברי הסדרה יהיה קטן ממנו. אז מרחק, בוא נגיד נקרא לו המקסימלי, כן? והמרחק הכי גדול שאנחנו מרשים בין איברי הסדרה, אנחנו לא מרשים לו להיות, כאילו אנחנו רוצים שהמרחק בין איברי הסדרה יהיה קטן ממנו. זה לא, אפסילון הוא לא המרחק בין איברי הסדרה, כמו שאפסילון פה הוא לא המרחק מ-L, אלא זה מרחק, נקרא לו מקסימלי. מרחק מקסימלי מ-L, אנחנו מרשים שהמרחק מ-L יגיע עד אפסילון. אז נקרא לזה פה מרחק מקסימלי בין איברי הסדרה. זה מרחק מקסימלי בין איברי הסדרה. לכל אפסילון כזה גדול מאפס, קיים איזשהו n גדול, איזשהו מקום, כמו קודם, מקום שהחל ממנו, כן? איזשהו מקום. כך שלכל שני איברים שהאינדקסים שלהם גדולים יותר מ-n. אז איך אנחנו נגיד את זה? לכל שני אינדקסים שעברו את n גדול. כך שלכל m, כן, m ו-n קטנים שגדולים יותר מ-n גדול, אז אנחנו נגיד שזה לכל שני אינדקסים, אינדקס זה מקום בסדרה כמובן, לכל שני אינדקסים שגדולים מ-n, אז אנחנו רוצים להגיד שהמרחק בין איברי הסדרה מתקיים, שהמרחק בין האיבר במקום ה-n לאיבר במקום ה-m קטן מאפסילון. פה אנחנו נגיד שהמרחק בין איברי הסדרה, לכל שני איברי סדרה שניקח שהם באינדקס שגדול יותר מ-n, אז לכל שניים שניקח, המרחק בין איברי הסדרה קטן מאפסילון. זו ההגדרה, ולמעלה באדום זה המשמעויות של מה שאנחנו רואים. יש לנו גם לפעמים, מנסחים את זה
קצת אחרת, לפעמים מנסחים את זה, ניסוח חלופי שמשתמשים בו בקטע של נוחות, כלומר מה שעושים זה, זה הניסוח, זה ההגדרה, זו ההגדרה של קושי, אבל יש לנו גם אפשרות סימון נוספת, להגיד, במקום, נגיד שיש לי פה m ו-n שגדולים יותר מ-n, אז גם אחד גדול מהשני. בוא נגיד ש-m, אנחנו נעשה את זה רגע בציטה, שנסביר לכם מה אני עושה, ואז אני ננסח את זה בנפרד. בוא נגיד ש-m הוא גדול יותר מ-n, נכון? בטוח אחד גדול מהשני, אז בלי הגבלת הכלליות, אם נסתכל על m גדול מ-n, אז n הוא איזשהו אינדקס, ו-m הוא איזשהו אינדקס גדול ממנו, אז אפשר לבטא את m כך ש-m הוא שווה ל-n ועוד p. כלומר, אם למשל n הוא שווה 10 ו-m שווה 15, אז אפשר לרשום ש 15 הוא שווה ל-10 ועוד 5. אז זה יהיה ה-P שלנו, זה יהיה ה-N שלנו וזה יהיה ה-M שלנו. ותמיד אפשר לכל שני מספרים טבעיים אפשר לבטא את הגדול שווה לקטן יותר ועוד ההפרש. לפעמים זה יותר נוח לנו בחישובים, ואז בעצם אנחנו מנסחים את זה בניסוח חלופי, בסדר? ואז אנחנו נגיד ככה. אנחנו נגיד לכל אפסילון גדול מ-0, קיים n גדול, כך שלכל n קטן גדול מ-n גדול ולכל p טבעי, אוקיי? כן, גם n קטן הוא טבעי כמובן, ולכל p טבעי מתקיים, p הוא בעצם ההפרש בין ה-n ל-m, מתקיים שהמרחק בין n פלוס p ל-an הוא קטן מאפסילון. זה בדיוק מה שרשום פה למעלה, פשוט אנחנו רשמנו את m בתור n ועוד p, אוקיי? כאילו הדבר הזה הוא בעצם ה-m שלנו, בסדר? m שווה ל-n ועוד p. אז זו אפשרות סימון נוספת, היא לפעמים נוחה לשימוש כשאנחנו מסתכלים על סכומים. הרבה פעמים יהיה לנו פשוט נטו עניין של נוחות לסמן n ועוד p ו-n במקום n ו-n. למה צריך לשים לב מבחינת הגדרה של קושי, למה צריך לשים לב? אז יש איזושהי טעות נפוצה אצל סטודנטים, שגם אומרים להיזהר ממנה בתרגולים, אבל אני אגיד בכל זאת, אז להיזהר. הגדרת קושי אומרת שלכל שני איברים באינדקסים שגדולים מ-n מתקיים שהמרחק בין n ל-am קטן מאפסילון. זה לא אומר, או זה לא אותו דבר, לא מספיק, או בוא נגיד ככה, לא מספיק שהמרחק בין an ועוד אחד ל-an יהיה קטן מאפסילון. זה לא מספיק, כי פה אתם רואים שה-p שלנו הוא 1, ואנחנו רצינו לכל n ולכל p. אז הדבר הזה יכול להיות שהמרחק בין איברים צמודים הוא
הולך לאפס, והוא קטן, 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 כלומר המרחק בין שניים צמודים הולך וקטן, אבל הסדרה עצמה היא לא קושי ולא מתכנסת, כי זה יעבוד למשל ל-AN ועוד אחד ול-AN, אבל זה לא יעבוד למשל ל-A2N ול-AN. אנחנו צריכים לכל שניים שגדולים מ-N גדול, אוקיי? אז אם אני למשל אקח את אלה, יכול להיות שזה לא יעבוד, ולאלה זה כן יעבוד. אנחנו צריכים לכל שניים שגדולים מ-N, ולכן הדבר הזה הוא לא מספיק. שימו לב לזה, בסדר? לא מספיק להראות את זה, לא מספיק שהאיברים צמודים, המרחק ביניהם הולך לאפס. צריך לכל שניים שגדולים מהם. מתי אנחנו משתמשים בקושי? מתי משתמשים בקושי? אז אחד, כשכתוב לנו, אוקיי, כשנאמר במפורש, זה קורה, זה לא דבר שלא קורה, למשל בשאלה 4 בגיליון 5, אצלכם כתוב להראות באמצעות קושי. 2, יש לנו, זה לא בהכרח שזה קושי, אבל זה איזושהי נורה שמדליקה לנו, סימן, כלל אצבע. זה לא אחד לאחד, אבל זה משהו שאמור להדליק נורה אדומה, אוקיי? נקרא לזה נורה אדומה, מה שאמור להיות נורה מהבהבת של, היי, קושי, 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 תנסו אותי. אז יש לנו נורה מהבהבת, כשמבקשים להראות התכנסות, או שהגבול קיים, אבל לא מבקשים לחשב מהו. כלומר, אם נתנו לכם איזושהי סדרה, ואומרים לכם, תראו שהיא מתכנסת, תראו שהגבול קיים, אבל לא אומרים לכם, תחשבו מה הגבול, אז זה בדיוק הדברים זה מה שקושי יודע לעשות. קושי יודע להגיד, האיברים מתקרבים אחד לשני, לכן הסדרה מתכנסת, אבל הוא לא יודע מה זה L, זה היתרון שלו, כי לא חייבים את L בשביל להוכיח, וזה חיסרון שלו, כי אנחנו לא יודעים מה הגבול. אז ונורה מהבהבת שלישית שיש לנו, נורה מהבהבת שנייה, נורה מהבהבת, כן, בסדר? אז הנורה מהבהבת השלישית שלנו, זה אם יש לנו סדרה שבה האיבר ה-N עם סכום של N גורמים. שבה האיבר ה-N הוא סכום של N גורמים. כשאנחנו רואים את הסיגמות האלה, כשיש לנו AN ששווה לאיזשהו סכום של K רץ מ-1 עד N של כל מיני בלה בלה בלה. כשאנחנו רואים את הסיגמות האלה, זה משהו שאמור להדליק לנו נורה של אולי זה קושי. בואו נסתכל אם זה משהו ששווה קושי. עכשיו, בואו נדבר על איך אנחנו מראים שסדרה כן מתכנסת באמצעות קושי, ואיך אנחנו מראים שסדרה לא מתכנסת באמצעות קושי, כי זה פשוט לעשות שלילה, זה ממש עבודה של לכל קיים, כמו שאנחנו עובדים תמיד עם לכל קיים של כל הדברים האלה. אז איך מוכיחים שסדרה מתכנסת באמצעות קושי? אז יש לנו, צריך להוכיח, נכון? שלכל אפסילון גדול מ-0 קיים n גדול, כך שלכל n ו-m שגדולים מ-n גדול, מתקיים שהמרחק בין a,m ל-a,n הוא קטן מאפסילון. אז יש לנו לכל קיים, אז אנחנו אומרים יהי אפסילון, תמיד על הלכל משהו אנחנו אומרים יהי, ואנחנו מחפשים n גדול, ככה שהחל ממנו המרחק בין כל שניים, אז אנחנו אומרים יהי אפסילון, אז דרך
אלקטרון, אומרים יהי אפסילון גדול מ-0, ומעריכים את הביטוי an מינוס am, כן, זה לא משנה הסדר שלהם, כלומר אנחנו ניקח ואנחנו נרשום an פחות am שווה בלה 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 בלה, קטן מבלה בלה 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 בלה, קטן מבלה בלה בלה, כן? ואנחנו מחפשים להראות שבסוף, בסדר? ואנחנו בסוף אנחנו רוצים שזה יהיה, זה מה שאנחנו רוצים, שיקרה פה בסוף שזה קטן שווה מאפסילון, ואנחנו מחפשים n גדול, שעבורו, זה עובד, אוקיי? שעבורו המרחק הזה יהיה קטן מאפסילון. זה ממש דומה למה שאנחנו עושים עם הכזה הרגיל, רק שבמקום להעריך את הביטוי an מינוס l, אנחנו מעריכים את am מינוס m. אם יש לכם סכום, אז מומלץ בדרך כלל לעבוד עם n ועוד p, ו-n זה פשוט עושה קצת יותר סדר בסכומים, כי אז בעצם אתם לוקחים רק את p האיברים האחרונים בסכום. איך אנחנו עושים שלילה דרך קושי, אוקיי? אז איך אנחנו עושים שלילה של קושי? של קושי, או איך נראים שגבול לא קיים באמצעות קושי. אז במקרה הזה, מה שאנחנו נעשה, יהיה קודם כל לשלול את ההגדרה. בואו נעשה רגע את השלילה, נרשום אותה איך היא נראית. שלילה. טוב, רגע. הגדרת השלילה, אוקיי? אז הגדרת השלילה, במקום לכל אפסילון גדול מ-0, אנחנו נרצה להגיד קיים אפסילון גדול מ-0, כך שלכל n גדול, קיימים, נכון, לכל הופך לקיים, קיים הופך ללכל, קיימים n ו-m שגדולים מ-n גדול, כך שהמרחק שלהם גדול שווה מהאפסילון. עכשיו שימו לב שכשאנחנו צריכים להוכיח, אז פה יהיה לנו צריך להוכיח, כשאנחנו רוצים להוכיח את השלילה, יהיה לנו פה צריך להוכיח. וצריך להוכיח, בקיים אנחנו מחפשים, זוכרים כמו שפה אנחנו חיפשנו n1 שעובד, כמו שפה אנחנו חיפשנו n1 שעובד, בגלל שזה היה מה שנמצא אחרי הקיים, במקרה הזה אנחנו מחפשים אפסילון, ואנחנו גם מחפשים n ו-m, ועל זה אנחנו אומרים יהי, אוקיי? כלומר, אנחנו נגיד יהי n גדול, ואנחנו מחפשים n ו-m שהמרחק ביניהם יהיה גדול שווה מאפסילון. אז הקטע בדבר הזה, אוקיי? אז דרך הפתרון היא כמו שעבדנו עם שלילה של הגדרה, היא לחשוב איך הסדרה נראית, הסדרה או הביטוי שהגענו אליו, איך הוא נראה, איך הסדרה או איך הדבר הזה נראה, ולפי זה לבחור באופן חכם, אפסילון, m ו-n שיעבדו. כלומר, אני צריכה לבחור את האפסילון שלי ואת ה-n וה-m שלי בצורה חכמה, בשביל שזה יהיה גדול. יכול להיות שבאיזה שלב אנחנו נתחיל לשחק עם זה ולראות ממה זה יכול להיות לפי איך שאנחנו נבחר. בעיקר הדבר החשוב כאן זה לחשוב חכם איך לבחור את ה-n וה-m או את ה-n וה-p, אם אתם עובדים עם n ו-n פלוס p.
בסדר? אנחנו צריכים לחשוב חכם איך לבחור אותם. אז עד כאן לגבי מה שאנחנו עושים באופן כללי לגבי שור קו, על איך נראה קושי ואיך משתמשים בו. וזהו, להתראות בפעם הבאה.